של יהודים, אתה מביא מחבלים, ולכן אתה צריך לתת הסברים לעם ישראל, וכל עם ישראל יבוא לבקש ממך... בוא, בסדר, נעשה את זה ביחד. אין לי בעיה. בדרכי נועם, אבל כמו שאתה פה, אנחנו נהיה אצלך. אגב, אני מאוד הצטערתי שאשתי לא לקחה פרטי קשר לאלה שבאו לבקר אותי לפני כמה ימים, אני אשמח לדבר איתם. יבואו הרבה בעזרת השם. ברוך השם, ברוך הבא. אני בסדר גמור, כל אדם, ואני באמת הבנתי שאנשים באו בסבר פנים, ואם כך אני מוכן לדבר עם כל אחד. נכון. אבל אתה שם לב ואתה לא מדבר, אתה לא רוצה לדבר, אתה רוצה לנאום. אני רוצה שאתה תפסיק להביא מחבלים לבתים שלנו. וואי וואי, מי המחבלים שאני מביא? האנשים שבאים לחרוש היום הם מחבלים, זה הבית שלכם ו... אתה מביא מחבלים לבתים שלנו. אתה מכוון... בואו נפרט, למה אתה מכוון? אתה מכוון שאלו שבאים לחרוש הבוקר? שלא תחשוב שאם אתה עורך למישהו את הבית... אתה מוכן לענות? איזה מחבלים? איזה מחבלים אנחנו מביאים? בכל האזור פה, רוצה להרוס את כל הדעת, את כל היישובים הסמוכים, רוצה להרוס יישובים שלמים. מה עם האנשים שזה ה... מה עם האנשים שהשתלטתם על האדמות שלהם? למה לא אכפת לך על אלו שהשתלטתם על האדמות שלהם? אנחנו לא השתלטנו על שום אדמות שלהם. איך אתה... בואו ננמק. מתחת לעם שלנו 2,000 שנה, שאנחנו יותר, שאנחנו הגענו לפה, לא היה פה שום ערבי ושום נעליים, ועד שאתה הגעת לעשות פה פרובוקציות, גם לא היה פה שום ערבי שיש לו טענות לגבי המקום הזה. אבל מאז אתה הגעת... באמת. ואתה חושב שאתה תפגע בילדים שלנו, ובבתים שלנו, ובמשפחות שלנו, אבל זה לא מה שיקרה. זה לא מה שיקרה, כי אנחנו הרבה יותר חזקים ממך, הרבה יותר עקשנים ממך, הרבה יותר מתמידים ממך, ואנחנו נעשה מה שצריך בדרכי חוק ובדרכי נועם, כמו שאנחנו יודעים, בשביל שאתה תישא בתוצאות, כי היא לא תישא, מאחוז. כל מקום שצריך, שכולם ידעו, אין יותר שקט, זהו. אם אתה רצית לעשות את זה, אתה היית יותר מוצלח, אתה היית משיג את המטרות שלך, אילו אתה היית מוכן לדבר איתי. ברגע שאתה עסוק בלפגוע ביהודים, אתה צריך לשלם את המחיר. זה הכל, אתה עוזר לערבים, והדבר כזה, אנחנו לא יכולים לתת לך להמשיך להרוס לנו את הבית ולפגוע בילדים שלנו ובמשפחות שלנו, ואנחנו נעשה כל דבר שאפשר במסגרת החוק והמדינה הדמוקרטית שאנחנו חיים. ואנחנו נעשה כל דבר למנוע חילולי השם, ללמוד על ערכי התורה והיהדות. אנחנו נעבוד על ערכי היהדות והתורה לקבל כל מחללי השם וכל בלי בלעל. אני מקווה שאולי אנחנו נגיע לשיח. ואני בעזרת השם מקווה שכל יהודי בעם ישראל ידע מה אריק אשרמן עושה בשביל לפגוע ביהודים. כי אני חייב להגיד לך שבחודשים האחרונים התוודא לנו שרוב העם לא יודע מי זה אריק אשרמן. לא יודעים, יש אפילו כאלה שחושבים שאתה רב.